הרי עכשיו חידון, תגיד לי מה משותף לשירים. כן. עוד יישמע בערי יהודה, אתה בטח מכיר את הלחן. אפשר גם לשיר, אדון עולם אשר מלך. כן. עושה שלום במרומיו. עושה שלום במרומיו, יברכך. מה, מה משותף? שאלה הכי קלה שנשאלתי בחיים שלי. כן. כולם שרים של אותו פסטיבל נהדר, פסטיבל הזמר החסידי. וזה הזמן לראות לך. היו שלושה פסטיבלים, אני אגיד לך, אז בנסיבות ה-70. היה פסטיבל הרגיל, היה פסטיבל לילדים, היה בעצם פסטיבל חסידי. גם מזרחי. שימי לב איך קראו למזרחי, פסטיבל לזמר בסגנון עדות המזרח, איזה שם יפה. אחרי זה שינו אותו לדרור, כי אמרו לא יפה להגיד עדות המזרח, אבל מאוד יפה. אז רגע, אז לפני שנגיד שלום לאורח, בוא נזכר בפסטיבל הזמר החסידי הראשון, כך זה נראה. חבר הכנסת עקיבא נוף, גם את המילים, גם את הלחן, הוא כתב חלק גדול מהשירים. לא, מילים לא, מילים המקורות. מילים המקורות בוודאי, איזה דבי. אבל כן, הלחן יוצא מדרום, ציון צדוק. אבל רגע נציג אותך, דודי, אתה חוקר מוזיקה, מציינים עכשיו 50 שנה על הפסטיבל הראשון. אולי נתחיל מהסוף, למה הפסיקו? הפסיקו ב-92? הפסיקו ב-87, 92 לפי ויקיפדיה, אבל זה... אוקיי. 87 הפסיקו, כי כבר הרגיל מיקי פלד, שהיה המפיק, הוא ונחום בייפל, הרגישו שזה כבר מוצא את עצמו, שכבר... הרגישו שלא מרוויחים כסף, אבל לא מצא את עצמו בלשון העסקים, לא מרוויחים כסף. זה תקופה אחרת כבר, זמנים אחרים. אנשים הפסיקו להגיע? מה זה הפסיקו להגיע? זה כבר מיצה את עצמו, כבר כמה אפשר לחרוש על אותו דבר. כמו שפסטיבל הזמר הרגיל והמזרחי הפסיקו, גם בערך בשנות ה-80, אז גם הפסטיבל החסידי, וחבל דווקא... תשמע, זה הביא לנו כל כך הרבה לעיתים, כל כך הרבה שירים, שמה שנקרא, היום יש לנו את ישי ריבו ועוד איזה כמה, והיו כל כך הרבה לעיתים. ומה שמעניין שרוב הזמרים פה, שהופיעו לה בפסטיבל, לא היה להם כיפה. לא היה אף דתי, זה בסדר, זה ידוע. חוץ לצמד רעים. בוא תגיד למי היה, לצמד רעים, כן, שיש מועה... לדודו פישר. מי, כן, יש מועה שהם שמו את הכיפה בשביל הפסטיבל. לא, לא, נכון. אתה מפיץ פה שמועות. לא. אתה רואה דרך בוויקיפדיה מתעדכן לפי השמועות שלהם. אני באמת חושב שכל מי שעושה איזה אירוע יכול בשמחה להזמין אותם. הם נהדרים פשוט. הם נולדו בפסטיבל הזה. כן. על הפסטיבל הזה, דרך אגב, כאילו, על בסיס הפסטיבל הזה, את מכירה את המערכון הידוע של רבקה מיכאלי? רק ירושלים 02. רק ירושלים 02. עשו גם לפי הפסטיבל, כאילו, אמרו, נכון, אמרו למעשה שכל השירים בפסטיבל הם אותו דבר וההבדל הוא רק הסגנון, נכון? כן, נכון. תן לנו אבל באמת רכילויות שלא הכרנו מהפסטיבלים האלה. יברכך, השיר שזכה במקום הראשון בפסטיבל השני, שראינו וידאו, למעשה אף אחד לא רצה לשיר אותו. כבר בפסטיבל הראשון, מיקי פלד ומנשה לברן, שהיה מנהל המוזיקלי, הציעו את השיר הזה לכל האומנים, יגאל בשן, עדנה לב, אף אחד לא רצה את השיר הזה, טענו שהוא שיר משעמם. בסוף אילנה רובינה, שהייתה זמרת פופולרית, חזרה מצרפת ממש ב-1970, ולא היה אף שיר שיכלו לתת לה, בשערית, לקחה את זה וזכתה במקום הראשון. יאללה, מה השיר? הוא רואה בנים לבניך, זה הפזמון הידוע. ואני מוכן להתערב שאילנה רובינה בפסטיבל הזמר החסידי, נכון? הוא עוד יפה בעזרת השם צריך מקרוב. אני בטוח שאילנה רובינה בפסטיבל הזמר החסידי לבשה בגדים אחרים ממה שהיא לובשת בפסטיבל הזמר הרגיל. אנשים התאימו את עצמם לנכון. לא באופן, אתה יודע, לא שמלות וכאלה, לא באופן יותר מדי קיצוני. כיפה הייתה פריט חובה או שאכלו? לא, לא הייתה פריט חובה. לא הייתה פריט חובה, אבל היו כאלה ששמו. כל הפואנטה של הפסטיבל הייתה להראות שאפשר... שגם חילוניים השירו שירים, שירי דת, והדתיים גם יכולים להתמזג. היה מלכה מיתולוגי, לא מי? בני פאר היה מלכה. ורבי שלמה קרליבך כתב הרבה להיטים, למשל השלושרים, הנה אפילו תקליט. לשלושרים, לקיבוצניקים, באמת. שלושרים, שלום חנוך, בני וחנן שרו את והאר עינינו. בסדר, אבל בוא נאמר משהו כזה, זה לא שהם התקרבו לדת, הם התקרבו לכסף. אני לא יודעת כמה באמת היה תקציב לאמנים בפסטיבל הזה. צביקה פיק למשל שר את שמע ישראל. מי המאמין שצביקה פיק עם אירוע על כיפה עם כיפה. לא, אז בגלל זה, כי זה היה בטלוויזיה, ועדנה לב שרה את ידיד נפש אב הרחמן. שגם יש סיפור על זה, אם יש לנו 10 שניות. השיר הזה, אבן אשר לברן קבע עם יגאל בשן. הנה, יגאל בשן, יש פה את סים שלום. נכון, סים שלום. קבע שוב את השיר. שלושה דברים. ויגאל בשן היה אמור לשיר את השיר הזה. הוא הגיע למאשר לברן הביתה, כי שם הוא היה מציע את השירים, ויגאל בשן לא רצה את השיר הזה, הוא אמר הוא רוצה משהו פופי כזה, כמו סים שלום. עדנה לב במקרה הקדימה את הפגישה,
שמעה את השיר הזה, התחילה לריב עם יגאל שהיא רוצה את השיר הזה. כל הכבוד לה. בסוף לקחה את השיר הזה, וזה יהיה מקום רביעי או חמישי. דודי, אני חייב להגיד לך משהו. וואו. תודה רבה על כל מה שאתה עושה לשימור הזמר העברי. תודה לך. אתה איש יקר, עזוב לי, אתה איש יקר שצריך לקבל פרס. האיש הזה הוא אנציקלופדיה של הזמר העברי, הוא תעד אותו ב-10-20 שנות האחרונות, 20 שנה האחרונות, הוא נותן כבוד לאומנים ותיקים. תודה רבה לך, דודי. תודה רבה, תודה, דודי. תודה לכם. זהו, מה עכשיו? בסדר.